אתם מאזינים למכונת כתיבה עם חגית גרוסמן. דבר לא נפרד בינינו, והיינו בתוך הבית לבדנו, כאשר הילדה ישנה בתוכי, ותפסתי שאנחנו לא נפרדים, כמו שהגוף מבין מיידית שיש בו דבר נצחי. דבר לא נפרד בינינו, ואהבתי את העוני כמו צועניה שחיה על גלגלים. התבשלתי בחום הצהריים, טבלתי במים לאהבתך, פתח את רגליי ואכול ארוחה, כי המקרר ריק מבשר ופתולים. דבר לא נפרד בינינו. הגוף היה מוכר וחנון, יופיו של העירום שרה במיטה, והיה מסביב וצף בגאות, ולא היה דבר מלבד העירום.